לכל בן אדם יש לו את המוסריות שלו. יש לכל בן אדם את המוסריות שלו. כל בן אדם בונה לעצמו ערכים שלו, סט של ערכים שלו, שהוא צריך להתנהל על פי הסט של הערכים האלה, ואם אדם עובר עליהם, הוא נענש. כי זה הרף שבנית. זה הרף שבנית. והרבה פעמים אדם בנה רף, הוא מתחיל לרדת ממנו, והוא נענש על הרף המוסרי שהוא התחיל לרדת ממנו. הוא מתחיל לרדת על הרף המוסרי שהוא התחיל לרדת ממנו. סיפרנו את זה כמה פעמים. היה זה אדם שרצה אחריו, עשה הכל. הוא הקפיד מצווה אחת, לא יאכל בלילה ירקות. למה אמא שלו אמרה לו, בלילה אל תאכל פירות וירקות, אולי יש שם תולעת. רק את השמונה אנשים. עכשיו לעבור על לאכול תולעת, זה... אולי אני אוכל חסה ויש שם תולעת. לרצוח בני אדם כן, וזה לא. אבל הוא אמר, מקטנות מרוסיה, הוא קיבל מאמא שלו שהוא לא אוכל, איך שמחשיך השמש, הוא מפסיק לאכול. אמרנו לו, תאכל, תאכל יום אחד בכוח, תאכל, תאכל. הוא אכל. כל הלילה שישל ויקי והגיע לבית חולים. למה? המוסריות שלו הייתה דבר אחד. הוא שבר את לרצוח, יום כיפור לאכול, לא להניח תפילין, לא לשמור שבת, לא כלום. הוא פרק עול מהכל, אבל נשאר לו משהו מוסרי, אחד שהוא חשב שזה מוסרי, ברגע שהוא עבר את זה, הוא חצה משהו שהוא לא יכול, הוא נהיה חולה, הוא הגיע גוסס לבית חולים. כל בן אדם בונה אצלו את הסט הערכים של המוסריות שלו, וכל בן אדם חייב לבנות לעצמו סט ערכים של מוסריות בבית בינו לבין אשתו, בהתנהגות הפרטית בינו לבין אשתו, עם הילדים שלו, עם המשפחה שלו. אם אתה שובר דברים מוסריים, גם אם זה נראה דבר קטן, גם אם זה ריס קטן אצל האדם, גם אם זה משהו הקטן ביותר, שברת משהו כבד, מוסרי. זה יכול להיות הלכה ויכול להיות מוסר. שברת משהו מוסרי חמור ביותר, זה נראה כלום. אבל אדם הראשון, דברים קטנים, זה הולך עם דברים קטנים שנותנים, שמראים שאדם הזה אין לו ערכים, אין לו מוסריות. אדם צריך לשמור את ההלכה כמו שצריך, ואת המוסריות כמו שצריך. וברגע שאדם מתחיל לאבד פה הלכה, שם מוסריות, כאן מוסריות, פה דברים של כללים של מוסר, תדע משהו מקולקל, משהו רקוב באותו מקום.